off. חבר'ה, אני אנסה לעשות עכשיו אטרקטיב מוד שהוא יעקוב אחריי לבד ואנחנו נראה איך זה עובד. אני מקווה שזה יעבוד לי. הנה, זה עובד לבד, חברים. תסתכלו, אני לא נוגע בשלט. מוריד את היד, והוא עוקב אחריי. אתם קולטים את זה? איזה יופי. בואו ננסה לרוץ קצת. איזה יופי, רואים את זה? זה מדהים. הוא נעול לי על המטרה. אתה רואה? הוא נעול על המטרה. כן. מה זה? זה ה... אקטיב טרק? כן, האקטיב טרק. מה זה, זה הריבוע? חברים, למי שמפקפק, אני מעלה את זה פשוט לערוץ, אתה מבין, יש לי ערוץ ביוטיוב, יש לי איזה 4,000 צופים. וואלה. סכום נכבד כל חודש. כן? שנייה, כן. בקיצור, חברים, האקטיב טרק כרגע עובד. אני שם את השלט, שלא תגידו שאני משקר, הנה בבקשה. שמתי את השלט אצל הבחור הנחמד, גם לו יש מאביק. ו... תסתכלו איך הרחפן בעצם עוקב. אין לי כלום בידיים. בואו נעשה ריצה קלה, נראה איך הוא עובד, עובד איתי. קלטתם איזה יופי? אין לי שלט בידיים, חבר'ה. אין לי שלט בידיים. מדהים. זה פעם ראשונה שאני מנסה לעשות את זה. וזה ממש נחמד, ממש עובד. טוב, הוא שומר, אבל הוא שומר על הצידות שלו, הוא שומר ממש יפה על הצידות, שזה מדהים, זה פשוט מדהים. וואו, תשמע, זה פעם ראשונה, אני חייב לנסוע לנגב עם... וואי, תקשיב, זה מטורף. נעשה את זה עוד פעם. אוקיי, הנה, עכשיו פה, זהו, עכשיו פה זה מסתובב. הנה, יש לי פה את זה, אתה רואה את הסרגל? כן. אז שנייה, בוא, איך אנחנו נעשה את זה, שלא י... הנה, סביבי, רק סביבי, איזה יופי, איזה יופי. עכשיו מעניין אותי לראות אם אני הולך או מסתובב. כן, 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 כן. עכשיו חברים, הוא עושה סיבובים של 360 מעלות, הוא לא מפסיק, ואני גם מניח את השלט אצל הבחור הנחמד הזה. אתה תהנה מה-360, רק שלא יוריד לי איזה... זהו. ואתם רואים חברים, הוא עדיין ממשיך לעקוב אחריי, הוא עדיין אחריי ב-360 מעלות, הוא מסתובב בצורה מדהימה, כאילו אני לא יכול בכלל, וואו, כאילו וואו, כאילו וואו, והוא ממשיך לעקוב אחריי והוא לא מפסיק, הוא לא מפסיק עד שאני אגיע לשלט ובעצם יקבע אותו. זה מטורף, כאילו זה מטורף, וואי, זה עשה לי סחרחורת. המאבי, כן, הנה, אתה רואה, אני בלי השלט, והוא עוקב אחריי, תראה, תסתכל איזה יופי. זה מדהים, זה פשוט מדהים. והוא לא יפסיק להסתובב, הוא לא יפסיק להסתובב. אני, יש לי ערוץ ביוטיוב, אז אני מצלם גם גוף שלישי וגם גוף ראשון. דורון, דורון. תראה לי רגע איך נפל לדעת המצב הזה? כי זה מה שניסינו לעשות לפני שהוא ברח לי. עכשיו, אם אני מוריד גובה... שולט בזה בגובה? הנה, כן, יואו, אני גם שולט בגובה, איזה יופי. איזה יופי, אני גם שולט בגובה. מדהים, מדהים! אני יכול להרים אותו לגבוה, יכול לצלם את כל הפארק. תרים אותו. תראה איזה יופי. חבר'ה, אני מרים גובה, והוא ממשיך לעקוב אחרי, זאת אומרת, עם הגובה, זה לא... זה יופי. הוא לא מבטל את עצמו.
הוא לא מבטל את עצמו, תקשיב, זה דבר הזוי. הזוי. כמובן, בוא נראה, ראית את החיישנים, אתה ראית איך החיישנים עובדים, יצא לך לראות אותם? חבר'ה, בואו נראה לכם עוד משהו נחמד. תסתכלו שנייה. אני מרים את המצלמה למעלה. ואם אני עכשיו מנסה למשוך אותו כלפיי, שנייה, אני אוריד אותו למטה קצת. אתם שומעים את הצפצוף הזה? הצפצוף הזה אומר שבעצם יש לו מחסום מסוים. אם אני מושך את הסטיק, תסתכלו, אני מושך את הסטיק אליי. לא, רגע. זהו, הנה, אני מושך את הסטיק אליי. הוא תקוע והוא לא יזוז, בגלל הסנסורים שיש לו מקדימה. אם אני מתרחק, אז הצפצוף בעצם יהיה יותר ויותר ויותר רחוק, ואז אני אוכל להטיס אותו. זה בעצם מגלה לי מכשולים בזמן הטיסה, בשביל לא להתנגש בעצמים כמו בתים, עמודים, עצים וכיוצא בזאת. זה מדהים. הרחפן הזה פשוט מדהים. אני עדיין ממשיך ללמוד אותו. יש לי עוד הרבה מה ללמוד עליו. הוא מדהים. הוא פשוט מדהים. חכה, אני מנסה לתפוס את עצמי רק פעם אחת אחרונה. אתה עדיין בפריים. חברים, אני לא נוגע בכלום. לא נוגע בכלום, מרחף להם על הראש, לא להתרומם. שלא יעשה לך תספורת. תגידי, יש מצב את מריצה קצת את הכלב? אני אשים עליו פולו, שיעקוב אחריו.